דיוויד אהובי, מזל טוב ליום הולדתך ה-80 שאנו חוגגים בסוף החודש. בראשון לחודש חגגנו את יום הנישואים ה-59. מאוד מרגש שעברנו כבר יחד כברת דרך ארוכה, עם המון אהבה, עם המון טיולים. זכינו לראות את בנינו הופכים לגברים, גם יפים וגם חכמים. קיבלנו קלות מקסימות, ו10 נכדים, משהו. הרבה אושר בחיינו המשותפים, ונקווה לעוד הרבה שנים טובות ויפות בחיק משפחתנו המקסימה. אוהבת אותך מאוד. דיוויד, אתה יקר לנו מאוד, ואני מברך אותך בכניסה לקלאב 80. זה מאוד מכובד, ואני מאחל לך הרבה בריאות, הרבה נחת מילדים, נכדים ואולי נינים בדרך. תהיו בריאים יחד עם רותי ותמשיכו אותו דבר בהצלחה ובשמחה רבה, ואנחנו נהיה איתכם תמיד יחד, גם בטיולים. אני מאחלת לך להיכנס לקלאב של 90 ביחד איתי, כי אנחנו באותו הגיל כמעט. אז שיהיה לך הרבה לבריאות ואושר ואושר. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Saba. Happy birthday to you. לאבא יקר, יום הולדת 80 שמח. תישאר כמו שאתה, שמח, מצחיק, רוח נעורים, ג'יפאי מדופלם. ככה תישאר תמיד, ככה אנחנו אוהבים אותך. סבא, הרבה מזל טוב, שתמשיך להיות בריא ומאושר ותטייל בארץ ובעולם כשיהיה אפשר סוף סוף כמו שצריך. שתמשיך ליהנות בטיולי ג'יפים שלך עם הנכדים, עם סבתא, לעוד הרבה שנים של ככה טיולים עם כולם. ושפשוט תהיה סבא דיוויד, האהוב שלנו, החמוד, שכולנו אוהבים ומחבקים, ועד 120, ואני אוהבת אותך. כולנו אוהבים אותך. כולנו אוהבים אותך, סבא. וגם בל מוסרת היי. בל. ביי. מזל טוב. מזל טוב. Hey Saba, Mazal Tov. Happy birthday Duvki. Please don't aggravate Savta. מזל טוב ליום הולדת 80. שתמשיך להיות כזה סבא טוב וכיפי, ותהנה בבית כנסת של סבתא, ותמשיך לעשות את הטיולי ג'יפים, ותמשיך לשחק עם בל, כי היא לא נראה לי כל כך הולכת להפסיק. ותמשיך ליהנות יחד עם סבתא, אתם ממש חמודים ביחד. ושוב, כמו שאמרתי, אל תעצבן את סבתא. היי סבא, מלא מזל טוב. יום הולדת שמח. יום הולדת שמח, עד 120, רק כושר ובריאות, ושתמשיך להיות סבא מגניב כמו שאתה, מלא טיולים, מלא כיף. הרבה עלייה וירידה במדרגות כל יום. ומלא אתגרים בטיולים, שלא יהיה משעמם מדי, ודונט נונץ' סבתא. אנחנו אוהבים אותך ויום הולדת שמח. סבא דיוויד היקר, מאחלים לך הרבה מזל טוב. תישאר חזק בבריאותך, צעיר ברוחך וילד בנפשך. אוהבים אותך מאוד, מזל טוב, לחיים. מזל טוב סבא, לעוד מלא שנים של בריאות ואהבה עם סבתא וטיולים איתנו. אוהבים אותך מאוד. סבא דיוויד, מזל טוב, מאיתנו ומעוזי פוזי. תגיד מזל טוב. יום הולדת שמח משלושתנו ומהבידוד. אוהבים אותך. Happy birthday, I love you. יום הולדת שמח סבא, אני מאחלת לך הרבה אושר ובריאות, ואני מקווה שבקרוב
להשמיע אתכם. אני מאוד מתגעגעת לך ולמשפחה. ו-Happy birthday. אני כל הזמן אזכור את הממוריז הטובים שלנו, ושאנו הרבה יותר בקרוב. מזל טוב סבא, אני גם מתגעגע אליך ומקווה שנראה אותך בקרוב. אתה סבא מקסים, אני מקווה שנראה אותך בקרוב ושיהיו לך עוד הרבה שנים שמחים לטייל עם סבתא. מזל טוב דיוויד, יום הולדת שמח, הרבה בריאות, אושר, המון טיולים. מקווה כבר שניפגש ונחגוג ביחד, מחכים לזה בקוצר רוח, ושתמשיך להצחיק את כולנו. כן. פאפס, יום הולדת שמח. אני ממש מצטער שאנחנו לא יכולים לחגוג ביחד, אבל אני מקווה שנתראה בקרוב. תמשיך לעשות חיים ולהיות מצחיק, ולהמשיך עם הג'יפים, ולהמשיך לבלות ביחד עם המשפחה, ושיהיה עוד הרבה שנים כיפיות ביחד, ושנוכל להיפגש כמה שיותר. אז יום הולדת שמח, מתגעגעים מאוד, ונתראה בקרוב. And I can't wait שאני 18 ואני אקח אתכם לטריפ לטנזניה. אני עדיין חייב להשאיר אתכם בטיול של יונתן. ואנחנו צריכים מזיקים ליונתן, שישב יפה בשקט. כן, כי זה קצת קשה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבא. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבא. Happy birthday to you. צ'ה צ'ה צ'ה. You live in the zoo. צ'ה צ'ה צ'ה. You look like a monkey. And you smell like one too. צ'ה צ'ה צ'ה. Stay young. David, happy birthday to the best brother-in-law and the best friend a person can have. Continue to be active and healthy and a great friend. Just want to remind you, though, that you're still older than I am. Loving, your sister-in-law. Bye. Dear Uncle David, though I've only been around for about a third of your 80 years, this is a good opportunity to list just a few of the things I've learned from you so far. First and foremost, the value of family and of human connections. How to take things with a smile and with what you may call humor. Aunt Ruthie, please forgive me, but I've also learned humor of a sort. The importance of traditions to creating a common bond and to teaching values. I've learned values from you of honesty, of doing the right thing even when it requires effort. Zionism, pure and simple, devoid of cynicism. You are a repository of information and of memory, unbounded curiosity, and the thirst to explore the variety of sights, cultures, and people the world has to offer. Your ability to forge connections with people and make new friends is a wonder, as well as your ability to overcome adversity with the two constants in your life, humor and Ruthie. I wish you a happy 80th birthday and the joy of basking in both your family's love as well as traveling to destinations near and far for many years to come. With much love, Tani, Ruti, Ayala, Evyatar, and Nama. Happy birthday. מזל טוב! דיוויד מהשוק בירושלים. מזל טוב לדודנו היקר. עד 125 וחיים מתוקים. חיים מתוקים. יותר מהבא. יום הולדת למיסטר דיוויד, השמחה לילדים, בידיים תח תח תח, וברגליים תח תח פח, לה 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 1, 2, 3. מיסטר דיוויד, מזל טוב ליום הולדת 80, תישאר כמו שאתה, העיקר הבריאות, ואנחנו נדבר עוד גם חוץ מווידאו. זה נכון, מיסטר דיוויד, שיהיה לך כל טוב.
המון בריאות. אמנם אתה לא יכול ללמוד ניו טריקס, אבל גם הטריקס הישנים שלך הם בסדר. אז שיהיה הכל טוב, ושתמשיכו ביחד עם רותי לטייל כמה שיותר, וליהנות מהחיים, ולהישאר בריאים. להישאר בריאים. אז כל טוב לכם, והרבה הרבה ברכות מכולנו. ביי ביי. ביי ביי. דיוויד, מזל טוב ליום הולדת 80, מכל משפחת לנצמן. מזל טוב למיסטר דייוויס, שיהיה לך הרבה בריאות, אושר, שמחה. נחת מהנכדים. מהנינים, כולם. נינים שיבואו. שיבואו בעזרת השם. כן. שבוע טוב, מוצאי ט"ו באב. אני בדרך לגבעה. כדרכי, רציתי דיוויד לאחל לך ליום הולדת 80, 80 זה לא צחוק, זה 5 פעמים 16 נדמה לי. קשה לספור כל כך הרבה שנים. שיהיה לך הרבה נחת, הרבה מזל טוב, שהשם יברך אותך בבריאות איתנה, גם בגוף, וכמובן שהשכל יישאר ישר בעזרת השם. שיהיה לך הכל טוב, הרבה מזל טוב. Mazal tov, Mr. David. I wish you a wonderful birthday, a lot of pleasure, a lot of fun, and most of all, stay as you are, stay strong, stay healthy, and hopefully we can meet again each other very soon. So again, have yourself a wonderful birthday and many regards from Dortmund, Germany. Happy birthday, מזל טוב דיוויד ליום הולדת. עד 120, בריאות ואושר. הלו דיוויד, שלום, אנחנו רצינו להגיד לך Happy birthday ליום הולדת 80. אתה כבר ילד גדול, תישאר בריא ושמח עד 120. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear David. Happy birthday to you. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לדיוויד. חג לא שמח וזר לא פורח, יום יום הולדת לדיוויד. So David, happy birthday and have a nice day and hope to see you soon. Bye! את דיוויד הכרתי לפני כ-14 שנה, כשהזוג אלעזר עבר לגור בבניין שלנו. מסתבר שהייתה היכרות מסוימת לפני שנים, כשהמשרד שלנו שכן בעין הקורא 21 ומשפחת אלעזר בבניין סמוך. החיבור בינינו היה מיידי, בעיקר כשגילינו שרותי בת גילו של אריה והכירה חברים שלנו מגרעין יבנה. אם לסכם בכמה מילים את דיוויד, אז חתיך, חביב, חברותי, וגם סקרן ואכפתי. אז דיוויד, בהגיע לך למצוות, לגבורות, קבל איחולים וברכות, ושיהיו רק שמחות. מזל טוב. Happy birthday, my good friend. Wow, you are old enough to be my grandfather. Well, perhaps my father or even my older and wiser brother. We go back sometime around 1973 or so, as we first met in the Israeli army as I slept above you during basic training. And then we ran around as artillery commanders with lots of strange adventures. I wish you all the best in your 9th decade. You have done a lot and will be doing a lot more. And keep up your weekly Elazar newsletter. I do enjoy it, although especially your consistency, although I might not always agree. Keep yourself in good health, my dear friend. We have a lot to discuss. Your friend, Mel. לחברנו היקר דיוויד, בהגיעך לגבורות, אנו מאחלים לך מזל טוב, הרבה אושר, נחת מהמשפחה המורחבת, והרבה הרבה בריאות. מזל טוב. דיוויד, חבר יקר, מהטיולים ומבין הטיולים,
מאחלים לך הרבה מזל טוב, הרבה בריאות, חיים טובים ומאושרים, שנמשיך להיפגש ונמשיך לטייל יחד. ממתי ומיכל אוהבים אותך מאוד. עוד שבוע, פחות יום. היי דוד. דוד יקר, מזל טוב ליום הולדתך 80. הרבה בריאות ואושר עם רעייתך רותי הנחמדה. תמשיכו לבלות יחד בטיולי ג'יפים ובכלל. מזל טוב עוד פעם. מיוספה ושמוליק. ביי. לדיוויד ורותי היקרים, אנחנו שמחים לברך אתכם לכבוד הגיעו של דיוויד לגבורות. אני זכיתי להכיר את דיוויד עשרות שנים בעבודתנו המשותפת בתעשייה אווירית. הייתי מרבה לבוא למשרדו ולהתייעץ איתו בענייני ספרות מקצועית, ודיוויד היה קוסם בלהתקשר עם מאגרי מידע בחו"ל עוד לפני תקופת האינטרנט, ותמיד עשה זאת ברצון ובנעימות. משהתחדש הקשר, אנחנו משתתפים ביחד בטיולי הג'יפים, ותמיד נמצאים בג'יפ אחריו, וגם משתתפים במפגשים הנעימים בגן סיפור. מאחלים לכם רותי ודיוויד המשך פעילות מהנה בכל תחום, בריאות ושמחה. מזל טוב. מזל טוב. דיוויד, מכל הקרדיטים שזוקפת לזכותך, שלמנות אותם זקוקה להרבה יותר מדקה, אז בקצרה, חווה לך את הפואמות באנגלית שבכל יום מחדש מביאות לי חיוכים, ועימם אותך כמורה לשמחת חיים ואיך צריך לחיות אותם. קטן עליך גיל 80. Happy birthday, David. We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday. Oh, this is your birthday song. Celebration all night long. may all your dreams come true. We sing all together. Happy birthday to you. Happy birthday celebration. Party night, we feel the vibration. Lights are bright, we're feeling alright. We're dancing till the morning light. Happy birthday celebration. Everybody get the temptation. Once again, this is your night, and everyone feels right. Happy birthday to you, and may all your dreams come true. We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday. This is your birthday song. Celebration all night long. May all your dreams come true. We sing all together. Happy birthday to you. It's a perfect motivation. Feel the vibe, enjoy the fascination. All your friends are here tonight. Happy anniversary, we hold you tight. It's a perfect